בוקר טוב חברים, השעה 5:30 בבוקר, אנחנו פותחים מבחן דרכים לניסן קשקאי דיזל, הג'יפון שמתיימר להיות הכי חסכוני בארץ בדלק, 25 קילומטר לליטר בממוצע, אין נתונים כאלה בשום ג'יפון שהוא לא היברידי. אז עכשיו אנחנו יוצאים למבחן דרכים שמתחיל ברחובות ואנחנו נסיים אותו באילת. הפעם נבדוק צריכת דלק אמיתית עם 5 נפשות ברכב וציוד מלא, ולא הצהרות יצרן שנוטות להיות אופטימיות יותר מדי לפעמים. אז אנחנו ניפגש בהמשך ונראה כמה הוא באמת צורך במציאות. אז עכשיו אנחנו כאן כבר אחרי 3/4 מהדרך. צריכת הדלק, לפחות לפי מחשב הדרך, מראה על 20 קילומטר לליטר בממוצע, שזה מכובד מאוד מאוד, במיוחד שזה עם 5 נוסעים ברכב, ועם נהיגה לא ממש חסכונית, איפה שניתן לנסוע קצת מהר נוסעים, כמובן במסגרת החוק. מעבר לזה, הקשקאי אין באמת צורך להציג אותו יותר מדי, מדובר בדגם שמשווק בארץ כבר 1.5 שנים. עיצוב מודרני של קרוס אובר שנראה עדיין טוב, תאורת לד ליום. בגרסת הביניים שנמצאת כאן, אז יש לנו אותו עם חישוקי גלגלים 18 אינץ' ושמשות אחוריות מושחרות וגג זכוכית פנורמי עם וילון חשמלי. ובסעיף התא מטען של השימושיות, הדגם מציע 430 ליטר נפח תא מטען, שזה מספיק לשימושים משפחתיים, זה ממוצע לקטגוריה, יש לנו פה גם רצפה כפולה למעשה שאפשר לשים דברים מלמטה, ועדיין גם לא ויתרו פה על הצמיג הרזרבי, יש לנו גם גלגל ספר לשעת הצורך. בתוך תא הנוסעים מדובר בעיצוב המוכר של הקשקאי, רמת האיזור היא מכובדת כבר מרמת הגימור הבסיסית וכוללת את המולטימדיה עם מסך מגע שתומכת באנדרואיד אופטו ואפל קארפליי, יש לו גם מצלמת רוורס, יש לנו בקרת אקלים כפולת אזורים, בקרת אקלים דיגיטלית, חבל רק שאין פתחי מיזוג אחוריים, יש לנו חיישני אורות וגשם, יש לנו קיפול מרות חשמלי, הגה מצופה אור, הגה כתום שגם נראה יפה וגם מאוד נוח לאחיזה, יש לנו את הצג הדיגיטלי בלוח השעונים שמספק כל מיני נתונים על הדרך. המושבים עצמם הם מתכווננים גם לגובה, המושבים נוחים מאוד, יש לנו הרבה תאי אחסון, חבל רק שמסך הוא 7 אינץ', שהיום כבר הסטנדרט פחות או יותר מתחיל להיות 8 אינץ'. בגרסה שנבחנת כאן, הטק, יש לנו גם את הגג נפתח חשמלי, הוא למעשה רק, זה גג זכוכית פנורמי, הוא לא נפתח גם החלון, זה רק עם וילון חשמלי, יש לנו את המצלמות 360 מעלות, יש לנו שמשות אחוריות מושחרות, יש לנו ג'אנטים 18 אינץ' קלים במקום 17 אינץ'. אגב, יש לנו גם חיישני חנייה קדמיים ואחוריים מקוריים כבר מרמת גימור הבסיסית. בסך הכל האבזור מכובד למדי. אז שיוצאים לדרך, למרות שניסן קשקאי לא נחשב מהקרוס אוברים היותר גבוהים בחבורה, דווקא תנוחת הישיבה פה של הנהג והנוסע לצידו הם גבוהים מהממוצע, הראות היא מצוינת לצדדים, ובהחלט יש את התנוחה האהובה הזאת של הג'יפים, מה שנקרא. מתחת למכסה המנוע מצויד הדגם במנוע טורבו דיזל בנפח 1.5 ליטר, שמפיק 115 כוחות סוס ו-26.5 כגם, זה המומנט שלו. עכשיו, עבור כל אחת התלונות שאנחנו שומעים על הרכב זה שהרכב חלש מדי, וזו תלונה שפשוט במציאות לא נכונה. עם מומנט של 26.5 כגם, היא רחוקה בסך הכל בכגם אחד מהמומנט של הניסן קשקאי הבנזין שיש לו 160 כוחות סוס. על הכביש מדובר במכונית מספיק חזקה, רוב הכוח שלה למעשה הוא מתקבל כבר מסלד נמוך, אז מדובר במכונית זריזה, ניתן לצאת איתה לעקיפות די בכלילות. נכון שהביצועים הרשמיים תאוצם מהעמידה ל-100 קמ"ש, 13 שניות זה לא נשמע מהיר, אבל במציאות זה בהחלט מספק, רוב הלקוחות של הקשקאי ללא ספק הסתפקו עם הנתון הזה. מעבר לזה מדובר במכונית מאוד מאוד חסכונית בדלק. כמו שאנחנו רואים עכשיו, אנחנו ביום השני למבחן, ואנחנו עם סדר גודל של 20 קילומטר לליטר בממוצע. זה נתונים מאוד מאוד יפים, בטח בשביל ג'יפון שהוא לא היברידי. עכשיו, אחת התלונות העיקריות שאנחנו שומעים תמיד במסגרת ייעוץ שאנחנו נותנים באתר, שאנשים שומעים דיזל, אומרים לא, לא, עזור, אני לא רוצה אותו רועש, אני לא רוצה אותו רועד. אז הגיע הזמן שתבינו שבשנת 2020 אנחנו, כל ג'יפון שהוא טורבו דיזל הוא נחשב מאוד מאוד שקט. נכון שדגמי בנזין הם יהיו טיפ-טיפה יותר שקטים, אבל בפועל מדובר במכוניות שלא שומעים בהם בכלל את רעש המנוע, הוא נוכח איפשהו ברקע באופן חרישי יחסית,
הם לא רועדים, הם לא, האקזוז שלהם לא מסריח כמו פעם ומוציא ריחות, כל מיני דעות קדומות שאנשים חושבים עליהם. וגם אגרת הרישוי שפעם הייתה יקרה יותר בדיזל, היום היא זהה לחלוטין לבנזין, ולמרות שמחיר הסולר עלה, הוא עדיין בתחנות, רוב התחנות דלק הוא נע סביב המחיר של הבנזין, בחלק מהתחנות הוא אפילו יותר זול מזה. מעבר לכך מדובר במכונית שהיא די נוחה לנסיעה, המטלים שלה איפשהו מכוונים בקיול שלהם בין הצד הרך לטיפה הנוקשה, מה שאומר שגם בנסיעה מהירה בכבישים הרריים מדובר במכונית יציבה מאוד, עם אחיזת כביש טובה. בסעיף מערכות הפתיחות יש לנו פה איזו אכזבה קלה, כי המכונית מגיעה עם התראת שמירת מרחק עם בלימה אוטונומית והתראת סטייה מנתיב, החלפת אורות אוטומטית וזיהוי תמרורי נהיגה, אבל התראת סטייה מנתיב היא לא אקטיבית, וגם בקרת השיעוט היא רגילה ולא אדפטיבית. אנחנו מניחים שבמתיחת הפנים הבאה או בדור הבא של הקשקאי כבר הכל יהיה מוכן כסטנדרט. מעבר לזה מדובר במכונית עם ציון מלא של 5 כוכבים במבחן הריסוק, ונחשבת מכונית בטיחותית. אז הגענו לאלת וסיימנו לתדלק את הרכב לפול. נכנס לנו 13.8 ליטר, יצא לנו בעלות של התחנה דלק הזאת 70 שקל ו-90 אגורות מרחובות עד אלת. צריכה דלק אמיתית, לא לפי מחשב דרך, יצאנו 22.4 קילומטר לליטר, שזה פשוט מטורף. מעבר לזה, התחנה דלק הזאת היא לא זולה גם במחיר של הסולר שרשום כאן, וראינו תחנה דלק אחת ליד עם מחיר יותר זול, זאת אומרת שבפועל מי שבוחר גם לצדק לפי תחנות זולות יותר ולא תלוי בפזומט, יכול גם לרדת מתחת ל-70 שקל לנסיעה כזאת. הרכב הזה חסכוני, אבל בטירוף. אז בסיכומו של מבחן, גרסת הדיזל של הקשקאי מציעה קרוס אובר משפחתי, מרווח יחסית, די מאוזר כבר ברמת הגימור הבסיסית שלו, ועם יחידת כוח שהיא מספיק חזקה ומאוד מאוד חסכונית בדלק. ממש אפשר לעשות איתה קרוב ל-900 קילומטר על מכל דלק אחד בעלויות מאוד מאוד נמוכות. החיסרון אולי היחיד של הדגם הזה זה שרמת הגימור הבטיחותי שלו היא עדיין לא כוללת את כל הפיצ'רים שכבר מתחילים להיות היום סטנדרט בעולם של הג'יפונים. במחיר של 152 אלף שקל בו היא מוצעת כיום לגרסת הבסיס, או תוספת של 7,000 שקל לגרסת הטק המובזרת יותר שנבחנת כאן, מדובר במחירים מקובלים לקטגוריה הזאת של הג'יפונים. בעידן היום של הקורונה ניתן למצוא אותה, אנחנו מניחים, בהנחות נאות ממחיר המחירון, וגם לנו יש הצעה מאוד מעניינת עליה בשוק של ה-0 קילומטר. אם חשקה נפשכם בג'יפון מודרני ומאוד מאוד חסכוני בדלק, הקשקאי הזה צריך להיות גבוה ברשימת הבחירות שלכם.